בזמן האחרון יש איזושהי אמירה כלפי העולים להר הבית שהם לא מקיימים את הלכות הרמב״ם שאומר שצריך ללכת בהמה בהירה בפחד ובחרדה ואנשים שעולים להר הבית לא עושים את זה ופה צריך לדעת שהציטוט הוא פשוט לא נכון במקום הלא נכון כי הציטוט שמצטטים ברמב״ם הוא נכון, זה באמת הרמב״ם אומר דבר כזה אבל הוא אומר את זה על העזרה על מי שנכנס לעזרה הלוואי נזכה להיכנס לעזרה, כרגע אנחנו לא נמצאים בעזרה, אנחנו נמצאים בהר הבית. רב אמרו, נכון, הרמב״ם אמר את זה על העזרה, אבל ברור שכוונתו שככה ייראה כל המהלך וככה תיראה כל העלייה להר הבית. ופה אני רוצה רק זה לא ככה, למה זה לא ככה? יש לנו גם תיעודים שזה לא ככה. יש הלכות מאוד ברורות שמפרידות בין הר הבית לעזרה, למשל אחת ההלכות המובהקות זה איסור ישיבה, אנחנו עכשיו יושבים. בעזרה אסור לשבת. כן, בעזרה אסור לשבת עד כדי כך שהגמרא במסכת יום השואלת אומרים על הכהן הגדול שהוא עומד וקורא בתורה ביום הכיפורים מה החידוש שהוא עומד? ברור שהוא עומד, אסור לשבת כל השנה לא רק ביום כיפור והגמרא אומרת שהוא קרא בעזרת נשים ששם מותר לשבת אבל ביום הכיפורים הוא עמד אותו תיעוד יש לנו במשנה במסכת פסחים כשפסח חל להיות בשבת מה עושים? הפסח עליות בשבת, שוחטים את הפסח, מחללים את השבת לטובת שחיטת הפסח, אבל לא יוצאים לא יוצאים מהר הבית, כדי לא לעבור על איסור טלטול. והגמרא כל כך, המשנה כל כך מדויקת. יצאה כת ראשונה, כת ראשונה שנכנסה, הרי את הפסח שוחטים בשלוש כתות, יצאה כת ראשונה, שאחר גמרה לשחוט, היא יוצאת, מה היא עושה? וישבה לה בהר הבית, שבת בהר הבית. שנייה יוצאת בחל. והשלישית, השלישית מה קורה לה? במקומה, מה זה מקומה? מקומה זה עזרת ישראל, עומדת. זה מה שהמשנה אומרת, והשלישית במקומה, כלומר, זה ברור, אי אפשר לבוא להגיד, מה שאמרו על העזרה, זה צריך להכיל את זה על כל הר הבית. ברור שהנוהג, הנוהג היה שונה, יש הלכות הר הבית, יש הלכות... אז עזרת ישראל, ויש הלכות, אחר כך יש הלכות קודש הקודשים וכדומה, יש כמה וכמה קדושות, וברוך השם זכינו שהעולים להר מקפידים מאוד, שוב, לא אומר שיש אולי מקום לתקן פה, לתקן שם, מה שאני ראיתי, רוב מוחלט של העולים להר מקפידים מאוד על הלכות הר הבית, לא מקפידים על הלכות העזרה, לא זכינו לעלות לעזרה, אבל על ההלכות של העולים להר הבית הם מקפידים. עכשיו בואו נראה ונלמד, את השאלה הזאת, כן, השיעור שני חלקים. שלב ראשון ננסה להבין דרך הרמח"ל איך העולם פועל באופן כללי, ובשלב השני ננסה להבין מה קרה ומה חסר לנו כרגע. אז אומר הרמח"ל בדרך השם, והנה נבחן ונבדל מן האדם לבדו, להיות מורכב משני בריאה נבדלים לגמרי. כלומר, אם בכל העולם כולו, אני קורא בפסקה א', אם בכל העולם כולו, הוא מורכב רק מדברים גשמיים, וגם הנשמה שיש לחיות היא דבר גשמי. בסופו של דבר, לאדם יש גם נשמה עליונה וגם גוף שפל, מה שלא נמצא בשום נברא אחר. וכאן צריך שתיזהר שלא תיטה לחשוב שיהיה עניין שאר בעלי החיים כעניין האדם, כי אין נפש בעלי החיים אלא דבר גשמי מן הדקים שבגשמיות. כן, יש חלוקה, לא להתבלבל. בעלי החיים הם לא בעלי... נפש, מה שמוגדר אצלנו כנפש. ואני מדלג לבית, הנבראים הגשמיים ידועים הם אצלנו וחוקותיהם ומשפטיהם הטבעיים בכללה מפורסמים. איך קוראים הדברים החומריים? כולנו מכירים. הרוחניים, קשה לנו לצייר, אי אפשר לנו לצייר עניינם היטב, אנחנו מנסים טיפה להסביר. והנה מן העיקרים הגדולים שבידינו בעניין זהו, שכנגד כל מה שנמצא בנמצאים השפלים, נמצאים למעלה כוחות נבדלים שמהם משתלשלים ויוצאים בסדר אחר, אחד של השתלשלות, שגזרה חוכמתו התברך, בשפת המקובלים זה הספירות, כלומר בעצם כדי שבסוף משהו בעולם הזה יקרה בפועל, שיהיה פה אבן, שיהיה פה עלה, שיהיה פה פרח ועץ, זה כוחות שמשתלשלים מלמעלה למעלה למעלה עד למטה בשפה הקבליתית בצורה יותר עמוקה זה שלי יש יד וזה שלי יש פה זה כי
בכוחות העליונים, לקדוש ברוך הוא, יש כוח שנקרא יד וכוח שנקרא פה. לקדוש ברוך הוא אין פה, ולקדוש ברוך הוא אין יד. אבל הכוח הזה לקחת, להזיז, להוציא, זה כוח עליון, שבסוף בסוף בהשתלשלויות הגיע לזה שלי יש יד. בעצם כל העולם שלנו הוא מראה או השתלשלות של אותו עולם עליון. ואני מדלג על עוד מסורת בידינו, שעל כל עצם וכל מקרה שבנמצאים השפלים האלה, הופקדו פקידים מן הסוג המלאכי שזכרנו למעלה. ומסעם לקיים העצם ההוא או המקרה ההוא בנמצאות השפלות כפי מה שהוא. כלומר, המושג הזה, מה ששרים לכל אדם כוכב יש בשמיים, או לכל עשב יש לו מלאך שאומר לו גדל, זה אומר פה רמח"ל. בסופו של דבר יש כוחות רוחניים עליונים שתפקידם לגדל כל מה שקורה פה בעולם, ולפעול בכל מה שקורה פה בעולם, וכל מה שקורה לי כרגע, או כל מה שקורה לכל דבר בעולם כרגע, זה גזרה מלמעלה. אבל, אמנם עיקר, עכשיו, ממילא השאלה המרכזית, זה דברים שמדברים עליו הרבה בישיבות. איפה קורית ההתרחשות האמיתית? איפה החלק המרכזי? כשאני רוצה לשנות את העולם, כן? איפה אני צריך לשנות אותו? איפה אני יכול לשנות אותו? אז בעצם ההתרחשות, דיברנו בדרך עם הילדים של השאלת השינויים של האקלים העולמי. האם האקלים העולמי משתנה בגלל מעשה בני אדם, או שבכלל, אם תסתכל, אז יש תנודות כלליות בעולם בחוק אלוקי שהעולם מתחמם ומתקרר, ואיפה הנקודה המרכזית? אומר הרמח"ל בצורה חד משמעית, הנקודה המרכזית היא פה, היא בעולם העליון, כן? אמנם עיקר מציאות העולם ומצבו האמיתי הוא בכוחות ההם העליוניים ותולדות מה שבהם ומה שבגשמים השפלים. אנחנו זה התוצאה, אנחנו לא הסיבה. הסיבה לכל מה שקורה בעולם זה מה שקורה למעלה. ואם יש ברכה למעלה, אז יש גם ברכה למטה. אם יש כעס למעלה, אז יש גם כעס למטה. ואם יש... וכן הלאה והלאה. כן? ולכן ממילא, אני מדלג, הכל זה הולך לפי הסדר הזה, שכל מה שקורה אצלנו בעצם זה התחיל ממשהו שקרה למעלה למעלה. אלא מה? והנה לפי שורש זה, אנחנו חיים בתנועות. מה זאת אומרת בתנועות? תחילת כל ההוויות, מאיפה הכל מתחיל? לא מהתכלס, אנשים אומרים מה בתכלס. תעשה משהו בפועל, לא כל עוד לא עשית, לא שינית, לא. התחילה של כל התנויות זה בעולם העליון. יש רעיון, כן, הרעיון הזה של בית, הרעיון של בית המקדש, עם ישראל שומע עליו כבר בקריאת ים סוף. מקדש השם כוננו ידיך, יש רעיון. לא קודם בונים ואז, יש רעיון קודם כל. וכן תחילת העניינים, בסוף למטה. אלא מה? יש מישהו יוצא מן הכלל בכל התהליך הזה. כלומר, אם התהליך הוא הרגיל, אנחנו מכירים את זה, כן, במכונית. כשאני מפעיל מכונית, אז ברור איפה המנוע, איפה נמצא הכוח, ואיפה נמצא מי שמקבל את הכוח. הגלגלים לא מזיזים את המנוע, המנוע מזיז את הגלגלים. ולמרות שמכונית זה באמת דוגמה טובה תכף במה שאני אגיד הפוך. כי מתי כן הגלגלים מזיזים את המנוע? מי שמכיר, באוטו בלי הילוכים, נכון? שאתה מוריד את הילוכים לדבר. אז יש פרט אחד שיוצא מן הכלל הזה, וגם זה גזרה את אלוקים, וזה האדם. האדם, אם בעצם, אם כל מה שאמרתי עד עכשיו נכון, הרי כל מה שכתוב בתורה על היכולת לבחור בחירה חופשית לא נכון, אז אין לי בחירה. אז אין לי בחירה. באמת, הרב נסביצה טוען שאין בחירה. אין בחירה, הבחירה היחידה היא שאתה תחליט אם מה שקרה לך זה מלוקים או לא. שם הבחירה שלך, הבחירה היא רק בתודעה. אבל במעשים אין בחירה, אבל הרמח"ל לא אומר ככה, הרמב״ם לא אומר ככה, יש בחירה לאדם. אז אם יש בחירה לאדם, אז משהו פה שונה מכל מה שאמרנו. אז ממילא, כן, כי כיוון שרצה אדון יתברך שמו שיהיה היכולת לאדם לבחור במה שירצה מן הטוב ומן הרע, הנה עשה הוא בלתי תלוי בזה ובזולתו, ועד רבה נתן לו כוח להיות מניע לעולם עצמו ולבריאותיו כפי מה שיבחר בחפצו. כלומר, הבן אדם יכול לבחור. עכשיו, לבחירה הזאת יש משמעות,
עכשיו, זה לא סתם בחירה. כלומר, יש פה בעצם, אם אלה, יש לנו פה שתי תנועות, תנועה מלמעלה ותנועה מלמטה. עכשיו, אם יש לכל תרח, יש מלאך שאומר לו גדל, ואני בבחירה, ועכשיו יש מלאך למעלה בשמיים שאומר לפרח הזה גדל, ואני בבחירה החופשית שלי כתבתי את הפרח הזה. ילדה. אז אני באותו רגע, אני באותו רגע יצרתי שינוי למעלה, המלאך ההוא שאומר לפרח גדל, איפה הפרח שאמרו לי לגדל אותו, אני לא יכול לגדל אותו עכשיו, אין פרח, כן? אם הוא, אם יש עץ ואני שיניתי את העץ, אם יש הר ואני חצבתי את הר, אז בעצם המלאך שאמור לטפל בו, לא מטפל בו כרגע. כלומר, בעצם יש לאדם יכולת על ידי, יש לו קודם כל יכולת להתנתק מהגלגל הזה שמחייב אותו לעשות כל הזמן מה שקבעו למעלה, ולא רק זה, כיוון שהוא כבר עשה מעשה, אז יש לו יכולת להשפיע לשינויים למעלה. וככה העולם פועל. אני אגיד את זה שוב, ככה, הוא ממשיך הרמח"ל בדברים שלו, הוא אומר, זה מוגבל. זה לא שאם אנחנו נחליט שלא יגיע אף פעם המשיח והעולם לא ייגאל, אז הקדוש ברוך הוא, לא, יש בסוף, או אם אנחנו נחליט שאין ים, יש גבולות ליכולות של האדם להחליט. אבל אם אני אעשה את זה בתור דוגמה פשוטה, ניקח דוגמה לאופניים. יש לי אופניים, והאופניים, אני מפעיל את הפדלים, והפדלים מסובבים את הגלגל האחורי. הפדלים זה הכוחות העליונים, הם מפעילים את הגלגל האחורי. לאופניים האלה אני אוסיף גלגל שיניים קטן. ואת הגלגל שיניים קטן אני אתן לעוד מישהו לסובב. עכשיו הוא יכול לעשות שני דברים. הוא יכול לסובב את הגלגל עם כיוון התנועה. כשהוא יסובב את הגלגל הקטן עם כיוון התנועה, מה יקרה? הוא יוסיף. הוא יוסיף. הוא לא שינה, הוא לא הפך את העולם. אבל אותו גלגל שנע עד עכשיו בקצב אחד, קיבל עכשיו כוח לנוע עוד טיפה יותר מהר. מה יקרה אם הוא יגלגל את הגלגל לכיוון ההפוך? יגרע מה... אז יהיו חריקות. אז אנחנו נשמע חריקות, אנחנו נשמע צעקות, הגלגל זה, התנועה תהיה יותר איטית. כן? מה עושים הרשעים בעולם? מי שמונע את התקדמות העולם, אז הוא יוצר חריקות, הוא יוצר תקלות, הוא יוצר בעיות. אבל בסוף, הגלגל הגדול יותר, ודאי שהוא מנצח, ודאי שהוא יזיז. כלומר, הרצון האלוקי, מה שהקדוש ברוך הוא תכנן באופן כללי שיקרה בעולם, יקרה בעולם גם אם הבן אדם לא ירצה. האדם יכול בכוחו להחליט, האם אני בגלגל המניע שמקדם ומזרז את התהליכים ומשתתף ברצון האלוקי, או שאני פועל נגד, יוצר חריקות, יוצר עצירות, יוצר האטה בקצב. וזה בכוחו של האדם, ושוב, השינוי שהוא יוצר בעולם הזה, יוצר גם ממילא שינוי בעולם למעלה. כי אם המלאכים התכוננו כבר לעשות משהו אחד, והאדם חורק, אז זה ייקח יותר זמן, אז המלאכים צריכים לחכות. ופה נכנסת השאלה של באמת, מה תפקידו של בית המקדש, ומה קורה היום, ומה משתנה היום. אם זה ככה, אם הבנו איך העולם פועל, אז איפה נוצר שינוי, מה ההבדל כשיש בית מקדש? להבדל שאין בית מקדש. ואת זה אני רוצה בעזרת הגמרא, הסיפור המוכר של רבי יוסי בחורבה, ונעזר גם בפירושו המדהים של הרב קוק, והמדויק, איך הוא מדייק בכל לשון שם, בכל מילה שם, בעין היה. תניא אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ונכנסתי לחורבה, אחת מחורבות ירושלים. הרב יעקב מידן בהחלטיות אומר שזה, מה זה חורבה מחורבות ירושלים? זה הר הבית, בית המקדש, אבל בשביל זה צריך את העוצמה ואת הכוח של הרב יעקב מידן, אני לא יודע לפי מה. בכל מקרה הוא נכנס לחורבה אחת מחורבות ירושלים, להתפלל בה. להתפלל, בא אליהו זכור לטוב ושמר לי על הפתח. עד שסיימתי תפילתי, לאחר שסיימתי תפילתי, אמר לי, שלום עליך רבי, ואמרתי לו, שלום עליך רבי ומורי. ואמר לי, כן, איזה דבר מיוחד שאליהו הנביא אומר לו, רבי. ואמר לי, בני, מפני מה נכנסת לחורבה הזו? אמרתי לו להתפלל, ואמר לי, היה לך להתפלל בדרך. ואני כן, הוא הלך בדרך, והחליט להפסיק ולהיכנס לחורבה. ואפשר לדרוש על זה הרבה דרשות, אני רוצה להתמקד בנושא המרכזי, אחר כך אם יהיה זמן
ואמרתי לו, מתיירא הייתי שהם יפסיקו בי עוברי דרכים, ואמר לי, עליך להתפלל תפילה קצרה, תפלל תפילה קצרה. באותה השעה למדתי ממנו שלושה דברים, למדתי שנכנסים לחובה, ולמדתי שמתפללים בדרך, ולמדתי שמתפלל בדרך, מתפלל תפילה קצרה. כן, לא נכנסים לחורבה מפני החשד, ללכת לדע מה, מה בן אדם עושה בחורבה, וכדומה, ועכשיו מגיע החלק שבו אני רוצה להתמקד. ואמר לי, בני, מה קול שמעת בחורבה זו? ואמרתי לו, שמעתי בת קול שמנהמת כיונה, ואומרת, אוי להם לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את חלי והגלתים לבין האומות. דרך אגב, מרתק, אמר לי איזה ידידי וראי, הרב נועם הכהן מאותניאל, הוא בדק בשבע כתבי יד, המשפט, אוי להם, לבנים שבעוונותיהם החרבתי את החלי, לא מופיע שם. זה לא מופיע בכתבי יד. מישהו העלה השערה שזה הצנזורה הנוצרית הכניסה לתוך המשפטים האלה, למרות שאין לנו תקדים כדי להאשים את היהודים בחורבן בית המקדש. אין לנו תקדים, זה תירוץ מעניין, אבל אין לנו תקדים שהצנזורה מוסיפה, יש לנו שהיא מוחקת, אבל שהיא מוסיפה, פחות מכירים. בכל מקרה, המשפט הזה לא מופיע, שבע כתבי היד שאנחנו מוכרים בגמרא, בש"ס זה לא מופיע, מופיע רק בש"ס וילנה. ואמר לי, חייך וחיי ראשך, לא שעה זו בלבד אומרת כך, אלא בכל יום ושל... ויום, שלוש פעמים אומרת כך, ולא זו בלבד, אלא בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסיות ולבתי מדרשות, ועונים יהיה שמי הגדול מבורך, הקדוש ברוך הוא מנענע בראשו. ואומר, אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו כך, מה לו לאב שיגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. את המשפט האחרון, הרב קוק בן היה מעריך מאוד בדיוק, שבו הוא נאמר, ובואו נשים לב עוד פעם. כן, כל פעם שעם ישראל נכנס לבתי כנסיות ובתי מדרשות, כי אין לו בית מקדש, הוא לא יכול להתפלל שם, הוא מתפלל בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, הקדוש ברוך הוא מנענע בראשו ואומר, אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו כך, מה לא, אז קודם כל יש פה צד של שמחה גדולה, אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו כך, מה לו לאב שיגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. והרב קוק תכף ייגע בכל אחד מהם. כלומר, יש פה שלב אחד של שמחה, שלב אחד של צער של הקדוש ברוך הוא, ושלב שני, מה, חמש דקות? ושלב שני, שלישי של כאב עוד יותר גדול, זה אוי להם לבנים. האב זה מה לו, הבנים זה אוי. אז... אומר הרב קוק ככה, והנה החיסרון שבעולם מצד שפלותם של ישראל ניכר בכמה דרכים. אחד מצד רוממות אנשי המעלה, השני זה, אני אעשה ככה, הוא אומר שנמהר מהר, אז נמהר טיפה. אבל עוד דבר גדול יש בחסד עליון, יתברך שמו. כן, עברתי לקטע הבא. שהרי באמת בית המקדש שלמטה מכוון נגד בית מקדש של מעלה. כמו שכתוב, לעולם זאת על ישראל. ודברי חז"ל בשלם מנחות, אם כן צריך לומר שלעולם פועלות כל העבודות את חוק שלמותם כאילו בית המקדש בנו, אלא כיוון, כלומר קודם כל הוא אמר מה שהוא אמר קודם, אם דיברנו על הרמח"ל שהאדם פועל למטה וזה מפעיל כוחות למעלה, כשיש בית מקדש אז הצינור הזה של האדם פועל למטה וזה מפעיל כוחות למעלה, וכתוצאה מזה השפע יורד למטה, כן? כי אם אני עשיתי טוב והגברתי את הטוב בעולם הזה, אז מתגבר הטוב בעולם העליון, וממילא יורד לאדם שפע יותר גדול לעולם התחתון, כי אנחנו זוכרים איך העולם פועל. כן? מלמעלה יורד למטה, האדם יכול לחזק את התנועה, להגביר אותה, כתוצאה מזה להשפיע שבעולם העליון יהיה יותר שפע, וכתוצאה מזה תהיה יותר ברכה בעולם הזה, זה כשיש בית מקדש. בסדר? עכשיו, גם כשאין בית מקדש, הכוח הזה עובד, אבל הכוח הזה עובד קצת אחרת, ובואו נבין מה בדיוק הבעיה. כן, אלא כיוון שבעולם הזה הוא חרב, אי אפשר שיושפעו הטובות הנמשכות מזו השלמות לעולם הזה, ונשארות רק למעלה. אומר הרב קוק, כשיש בית מקדש, אז השפע שמוכן לנו למעלה, לא יכול לרדת. תקוע. איפה הוא תקוע? למעלה. עכשיו, יש בזה בשורה מאוד גדולה בזה שהוא תקוע למעלה. מה הבשורה? תכף נגיד, תכף נראה. כן?
וכשתבוא זמן שואת ישראל ושתכלל העולם בבית המקדש וראוי לקבל שלמות עליון, אז יופיע השם יתברך בדר גאון כל השלמות הנעשה מכוח כל המצוות והעבודות כולם, דרך שהם פועלים אם היה בית מקדש על המכונו. כשיהיה בית מקדש, הכל שמור למעלה. איך הרב קוק לומד את זה? תכף נראה. למה? והנה, אף על פי שבדברים העליונים השלמות מתווספת, מכל מקום אין זה גמר התכלית, כי אם שיושפעו כל אלה למטה, למקום הגורמים זה השלמות. כלומר, למרות שהעולם העליון הולכת והשפע ברכה שבו ממשיך להתקיים, המלאכים ממשיכים לעשות את מה שהם תכננו לעשות. רק הם לא יכולים להוריד את השפע למטה. מה היה התכלית? התכלית הייתה בסוף. זה נכון שהעיקר זה העולם העליון. כן, אמר לנו הרמח"ל, העיקר זה העולם העליון. אבל בסוף מה התכלית? שזה ירד לעולם התחתון וזה לא יכול לרדת. ונמצא שגם מצד הדברים העליונים עצמם המיוחסים מצד מעלתם לא התעלה ביותר, גם כן אין זה עיקר התכלית העיקרי. אבל, כלומר, גם הדברים הכי רוחניים קורים, מתממשים, אבל לא בתכלית העיקרית שלהם. אבל מצד מצבם של ישראל, הרי הדבר רע ומר מאוד, שכל אלה הגדולות מוכנות להם, והם נתונים בחרפה ושפלות באבנותינו הרבים. כלומר, למה אוי להם לבנים, ותכף נראה את זה במקור, בהמשך שלו? כי מי שמחכה לו, יש מצב שבו, אתה יודע, בן אדם אין לו כלום, אין לו. אבל מי שיודע שבכספת שלו מחכים לו מיליון שקל, אבל אין לו את המפתח לכספת, זה תסכול נוראי. כלומר, יש לי פה, השפע מוכן, אבל אני לא יכול להגיע אליו. וכל אלה העניינים התבהרו לו לרבי יוסי במראה הזה, והוא כשעמד להתפלל, וכחוק שלמות קדושתו עלה למעלה, למעלה הרי גדולה, ראויה, כפי הערך ושמע בת קול וכו', כן? שזה השלמות שהשיג אינו בערך מה שראו לו על ידי קדושת המקדש, שהוא בנוי, וקדושת ישראל כשהם במקומם. גם אי אפשר לו לפעול בשלמות בעולם, כן? התפילה שלנו לא יכולה לפעול את אותה שלמות. למה היא לא יכולה לפעול את אותה שלמות, ואיפה זה תקוע? זה מה שאמר לו. ואמר לו אליהו לא בשעה זו בלבד אומרת כך, פירוש שנעדר השלמות מורגש רק על ידי אנשי מעלה כמוך. כי אם בכל יום ג' פעמים, כשהוא כזמני התפילה שנתקטו נגד הקורבנות, ניכר מאוד, ממש שלוש דקות אני מסיים, ניכר מאוד העדר השלמות שבא לעולם על ידי חיסרון הקורבנות ועבודה ממש. ולא עוד. לאו דווקא חסרון הקורבנות שהם תלויים בעצם בית המקדש. לא רק עבודת הקורבנות חסרה לנו. אפילו בכל שעה שישראל נכנסים לבתי כנסיות ולבתי מדרשות, תפילה אפשר להתפלל בכל מקום. אבל ביתי בתפילה יקרה לכל העמים, זה המקום לתפילה. ואומרים, יש מי רבה מבורך, שעבודות וכינוסים כאלה אינם תלויים בבית המקדש. מכל מקום, מחמת חסרון השלמות של בית המקדש, אינם פועלים כלל את פעולתם, כעניין שראו לפעול על ידי קדושת המקדש. כלומר, גם התפילות שאנחנו מתפללים כל יום בבית הכנסת, לא מצליחים לפעול את פעולתם. למה? איפה השרשרת תקועה? אבל כל זה הוא רק שאינו נשפע למטה בהנהגת עולם הזה. מפני שירדה הנהגת עולם הזה עד שאינה ראויה לקדושה עליונה. ופה הרב קוק אומר לנו מלחמה מאוד גדולה. הגלגל שיניים עובד, השרשרת עובדת. היא עובדת וכל תפילה שאנחנו מתפללים פה למטה עולה למעלה. ועושה את פעולתה. מאיפה הוא מדייק את זה? הוא מדייק את זה ממש מהמשפט הזה, כן? שהקדוש ברוך הוא מנענע ראשו ואומר, אשרי המלך שמקלצים אותו כך. ואיך אומר, מתי תבוא הגאולה? מה זה אומר? אשרי המלך שמקלצים אותו כך, מה זה אומר? בביתו. זה הגיע אליו, מה? בביתו. זה אומר של הבית העליון, של הקדוש ברוך הוא, בית המקדש המכוון למעלה, התפילות הגיעו. אלא מה? הם לא יכולים לרדת למטה. השפע לא יכול לרדת למטה. לכן אוי להם לבנים שגלשו מעל שולחן אביהם. מה הנחמה? אם כל הדמעות שלנו וכל התפילות שלנו עולות למעלה, הרי שבסופו של דבר למעלה קורה כל מה שקורה, וממילא, היית יכול להגיד, טוב, אז אין בית מקדש, אז בואו לא נתפלל. מה הטעם להתפלל? מה אנחנו מרוויחים? אם השרשרת תקועה, אם השרשרת חתוכה, בשביל מה להתפלל? לא, הטעם מתפלל והתפילות מגיעות למעלה. והקדוש ברוך הוא מה אומר, פתחי לי רעייתי, יונתי תמתי, שראשי נמלא טל, קבוצותיי רסיסי לילה. כלומר, יבוא הזמן שבו יהיו כל כך הרבה תפילות למעלה, ש-
שממילא הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר יוריד ויפתח גם את השערים למטה ונחזור לבית מקדש, ואז ממילא נחזור לאותם עוצמות, קודם כל לקבל את אותו שפע של ברכה שמחכה לנו כבר 2,000 שנה, כך שבוע, 2,000 שנה של תפילות, כמה שפע ברכה מחכה לנו למעלה. זה לא מתבזבז, זה שמור. וגם, כן, זה שמור, והגלגל הזה ימשיך לעבוד ונוכל להמשיך ולדחוף את הגאולה בעזרת הגלגל. אמן, כן יהי רצון, במהרה בימינו. חזק וברוך.